שלום לכם, ערב טוב. בעוד כשלוש שעות יחלו אירועי יום הזיכרון לשואה ולגבורה בתקופה מוזרה למדי, כששורדי ושורדות השואה צריכים להישאר בבית כי הם בסיכון גבוה, כשכולנו לא יכולים לצאת להתכסים. אנחנו בשעה הקרובה כמובן נתייחס ליום השואה. ילווה אותנו גם הרב חגי לונדין בשעה הזאת, תודה רבה שהגעת. וגם ביום השואה צריך קצת אלכוג'ל. זה כבר מסורת. כן, זאת מסורת שלנו כאן. אנחנו גם נראה סרט בהמשך שהכינו בארגון עמך לשורדי ושורדות השואה, שאולי לא כולם נמצאים בזום ויכולים להשתתף ככה בתקסים הווירטואליים שנמצאים ברשת. נדבר גם על פוליטיקה, גם על הניסיונות לחזרה של מערכת החינוך בדרכים דיגיטליות. ואנחנו פותחים עם יהודה שלזינגר, הכתב הפוליטי של ישראל היום. שלום. שלום, הרבנית, אחר הצהריים טובים. שלום, שלום. אנחנו כבר חשבנו, האמת שכל יום אני מוצאת את עצמי אומרת, חשבנו שנהיה אחרי זה, אבל אתמול ממש הבטיחו לי שהיום זה נגמר, והנה גנץ יצא ממעון ראש הממשלה, והמסע ומתן התפוצץ. כמו ששבוע, לפני שבועיים אמרו שעד כניסת שבת הם מפיימים את זה, וכמו שאמרו שעד החג אומרים את זה, בקיצור, בפוליטיקה, במיוחד בפוליטיקה של השנים האחרונות, זה כאילו נראה שמישהו מחכה לא לדקה ה-90, אלא לדקה ה-93. כי כל עוד זמן זה אפשר. כן. עכשיו, אנחנו כבר נמצאים במצב שקשה מאוד לראות שהמצב ומתן התפוצץ. בסדר? אנחנו נמצאים עכשיו בשוליים של השוליים, ולכן, אתם סתם לסבר את האוזן. היום הדיון שעליו, אני לא הבנתי שגם התפוצץ את המצב ומתן. אלא שיש את הדיון, אי הסכמות, ואנחנו הולכים מתייעצים, חוזרים איזשהו קונטקסט אחר. על מה התפוצץ היום במרכאות? על מה? על המינוי במקום השני של נציג האופוזיציה בוועדה לגינוי שופטים. אני עד עכשיו עקבתי אחרי השרשרת, זה פשוט, אבל מה שנקרא, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. זהו, לא, אבל אם אנחנו רוצים להיכנס לפרטים, שהם דווקא יחסית מעניינים, הליכוד רוצים שצביקה האוזר יהיה כאילו נציג האופוזיציה, ושהוועדה למינוי שופטים תתכנס עוד לפני השבעת הממשלה. שזה כאילו כן איזשהו התנאי. אבל בגדול, כשאנחנו עולים רגע למקרו, אז אנחנו מבינים שאם זה הדבר האחרון שעדיין לא הסכימו עליו, וכבר הסכימו על תאריך שבו יתחילו לדבר על ריבונות, והסכימו על חלוקת תיקים, והסכימו על הכל, אז אנחנו מבינים שזה כבר לא יפוצץ, וזה עכשיו באמת השאלה. הוא הלך בבוקר, חזר להציע בצורה. קיצור, זה איזושהי משכות באמת, באמת קשה. אנחנו לא צפויים לראות את כחול לבן מקדמים את ההליכים שלהם לחקיקה הפרסונלית כנגד נתניהו, נכון? סליחה, סליחה, לא שמעתי. אנחנו לא צפויים לראות עכשיו את כחול לבן מקדמים את החקיקה שלהם הפרסונלית כנגד נתניהו. לא, אני רוצה לאורך כל הזמן, לא באמת היה להם איזשהו מנוף מאוד מאוד דרמטי. זה היה אחד המנופים שדיברו עליו שהם יגישו אותו היום. כמובן שהיום הם כבר לא יגישו אותו, זה לא הוגש לנשיאות הכנסת כמו אתמול, שזה כאילו היה הדדליין האחרון. אז גם חוקי נתניהו הם לא באמת איזשהו כלי ככה להחזיק ללחוץ לנתניהו. בסופו של דבר, וזו הבשורה הטובה, זה שהמסע המתן הזה ייסגר ויחתם ככל הנראה עד כמה כן, ששם. כן, לשני הצדדים ברור שטוב להם האחדות, ועכשיו זה רק ניסיון להשיג עוד כמה כן, נקודות. כן, השלב הבא הוא השלב היותר מעניין, שתתחיל ההתקוממות בתוך הליכוד, על חלוקת התיקים, על המחיר המאוד מאוד מאוד גבוה שהליכוד שילם על המסע ומתן הזה, גם ברמת התיקים, גם ברמת האידיאולוגיה, צריך כן. לזכור. אבל אני רוצה לשאול אותך, אם לא יכול להיות, לפעמים אתה יודע, כדור שלג יש לו דינמיקה משל עצמו, וגנץ יוצא בטריקת דלת, ומישהו אחר אומר טוב אז ככה, ובוא נלך כבר לבחירות רביעיות, אם אתה לא רואה איזושהי סיטואציה שזה כיפופי הידיים יוצאים משליטה. עוד פעם, בפוליטיקה, ואת יודעת את זה, וגם הצופים יודעים את זה מצוין, בפוליטיקה הכל יכול לקרות. הלכנו כבר פעם אחת לישון עם שאול מופז שאומר נתניהו שקרן שקרן, ואנחנו מתעוררים לזה שהוא חבר בממשלה שלו. בפוליטיקה באמת כבר ראינו כמעט הכל. את שואלת, ברמת הסבירות המאוד מאוד גבוהה לפי מה שעברנו בשבועות האחרונים, אני לא רואה איך הדבר הזה מתפוצץ, במיוחד שאנחנו מדברים עוד פעם על דברים שהם שוליים של השוליים. כן. אם היינו מדברים עכשיו, תשמע, כחול לבן לא רוצה ריבונות, אלה כן רוצים ריבונות,
אז מלא, אבל זה לא שם, זה ברמת סעיפים קטנים שצריך להגיע לאיזשהו מנגנונים. צריך להגיד שמעל הכל, גם עכשיו, גם כשאנחנו לקראת חתימה, ואנחנו בשלב הזה של לקראת חתימה, יש חוסר אמון מאוד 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 גדול בין הצדדים, וזה בעיקר הבעיה. אחד האנשים שם אמר לי שהיו במסע ומתן הזה הרבה יותר מדי משפטנים ופחות מדי פוליטיקאים. זאת אומרת, כל דבר בגלל חוסר האמון יורד לסעיפים ולתרחושי תרחישים של מה יקרה אם. מי שמייצג את כחול לבן, אחד מהאנשים, אמרת משפטנים, זה אבי ליכט, שנתניהו כמובן יש לו חוסר אמון כלפיו, כי הוא היה שייך באמת לפרקליטות בתקופה שנבנו התיקים כנגד נתניהו, אז אפשר להבין את החשדנות הגדולה שם, וגם נתניהו לא חסר לו ברזומה טריקים של הרגע האחרון. טוב, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. אגב, נקבעו פגישות קדימה, או שזה יהיה בכל מקרה יש משהו? יש משמוע שאולי הערב כבר תהיה פגישה לחתימה או משהו כזה, אבל עוד פעם... לא, יום השואה זה לא יום לעשות חתימות, שיחכו. יהודה שלזינגר, תודה רבה שהיית איתנו. כל טוב, תודה רבה. שוב שלום, הרב לונדין, מחנך ומרצה, רם בישיבת אפיקי דת שבסדרות. קודם כל, אני צריכה לפתוח במחמאה. אתה היית כאן לפני כשבועיים, אם אני לא טועה, ואמרת לי, תוך שבועיים יפתחו את הסגר, אנחנו נתחיל להרגיש חזרה לאיזה... כן, אז שלום לנביא, הרב לונדין. אז הערכה שלך הייתה נכונה, ואנחנו מרגישים קצת ההקלה. אני רוצה לשאול אותך, ככה, אנחנו רואים גם ברשתות, גם בכלי התקשורת, הרבה מאוד התמרמרות דווקא, גם של מורים וגם של הורים, כלפי הניסיון לחזור לשגרה חינוכית דרך האמצעים הדיגיטליים. ומעניין אותי לשמוע, כאיש חינוך, כהורה, כהורה ומורה, זה אותו. אני בצד של המורה, אני יותר מתעסק בתחום הישיבתי, מכינות, אקדמיה, ששם הפורמט הוא קצת בנוי אחרת. זאת אומרת, הקהל הוא קהל, נקרא לזה, שמעוניין יותר לשמוע, זה שונה מתלמידים. כהורה אני חווה כמו כולם את הבלגן, זה כאוס מה שקורה עכשיו, זה כל מורה וכל מורה נותנים מטלות כאילו אין קורונה, וכולנו צריכים להסתדר סביב המחשבים. אני מתייחס לדברים האלה א' בפרופורציה. אני חושב שזו בכלל מילה חשובה. בהחלט. אני אמרתי לך שאני חושב שתשפ"א צריך להפוך אותה רשמית. תהיה שנת פרופורציה. הרבה דברים אנחנו... את זה לא שמעתי. זה נכון? זה בתחילת שנה, תמיד מחפשים כל מיני משחקים מילים. תהיה שנת פלאות, תהיה שנת פיצוץ, אז הנה, תהיה שנת פרופורציה. הכל יעבור, יש פה תהליך בלתי נמנע. שכולנו מבינים שיש גם כל צד שכל מערכת חייבת, נקרא לזה, לחסות את עצמה. מערכת החינוך צריכה להגיד שהיא נותנת את שאלה. אבל יש גם משהו שאני חושבת שכן היה נכון, גם אם הוא עדיין לא מדויק, ברצון טיפה, כן, להחזיר איזה שהן מושכות אחרי חודש ושהילדים... בוודאי, כולנו רוצים שזה יחזור, אבל יש פה מגבלות הכוח. ילדים בבית, הורים... שצריכים במקביל גם לטפל את הבית, גם לעבוד באופן חלקי אחר, לא יכולים הרי להיות תחליף למורים ולהשיב את הילדים עם משמעת. אני יודעתי, הכיוון שיסתמן בשבוע, שבועיים, שלושה קרובים עד שיחזרו, שהמינון יהפוך להיות מינון יותר סביר, וברגע שהמינון יהיה יותר סביר, אני חושב שכולנו נוכל להפיק את המרב מהתקופה הזו, בתנאים האפשריים. כן. אני מתלבטת עד כמה אנחנו הולכים לשנות את העולם שלנו מהבחינה הזאת, גם אחרי הקורונה. אתה רואה פה הזדמנויות שננצל מבחינה חינוכית, אני שואלת כמובן. אני השתתפתי הבוקר בהרצאה של משה חרמץ, שמומחה להיסטוריה של הציונות. זה היה הרצאה למרדכי אנילביץ' בגטו ורשה, היו שם 750 איש. נכון. כלומר, זה ברור לי שזה הולך ל... תראי, ברור שיש שינויים. הפוטנציאל שהתגלה לכולנו במפגשי זום למיניהם והלימודים המקוונים הוא פוטנציאל אינסופי. דיברת קודם על הרצאה ביחס להיסטוריה, אני יכול לך שבעולם שיעורי התורה, הרבנים, שזה קצת מצחיק, את יודעת, כל הרבנים במשך שנים הרי יוצאו נגד הטכנולוגיה וזה, ועכשיו כולם... כולם גילו את הזום. אני ספציפית עברתי יום שישי האחרון שיעור ל-500 איש, כניסת שבת. הרעיון היה שבגלל שכולם נמצאים בבית, אפשר לתת שעה לפני שבת שיעור ברשת. אבל, כמו כל חידוש, אני מציע גם פה לקחת את הדברים בפרופורציה.
השינויים הם אף פעם לא קורים באופן חד משמעי, ולאחר שהדברים יחזרו לשגרה, עדיין יש משהו במפגש הבלתי אמצעי של המורה עם התלמיד. נכון, אבל יש משהו שאני מצאתי את זה שאתה יותר מרוכז כשזה אתה מול המסך. זה כתהיה צד כזה, אתה גם בסביבה הטבעית שלך, אתה לא צריך לצאת, לא צריך... אבל עדיין, יש משהו עדיין, אני חושב, לפחות בתחום שלי, אני אומר שזה לימודי תורה, שזה לא רק ידע. מנסים פה להקנות שינוי אישיותי לתלמידים וכולי, יש משהו במגע בלתי אמצעי שהוא... שאי אפשר לדלג עליו. אני חושב שגם מערכת החינוך, תראה, הנושא הזה של לימודים מקוונים, הרי שנים מדברים עליו, השקיעו בזה מיליארדים. וזה לא קרה. אז אני חושב, לא קרה כי היה פה רק ביוקרטיה, זה לא נכון. זה לא קרה כי יש משהו, כמו שאנחנו רואים עכשיו בבית. ילדים בבית ספר הם לא כמו ילדים בבית. כן. אני מאמין שהדברים יהיו משהו... משהו באמצע. משהו באמצע. אז בואו נצרף אלינו עכשיו את... מי איתנו? יעל וייל, מהחממה, דניאל וייל. שלום, שלום. שלום, שלום. הנה, סליחה, בסדר גמור. שלום, דניאל. אז בוא תספר לנו מה הפתרונות שלכם בתחום החינוך בהקשר הזה. אז מה שאנחנו בעצם, החממה זה פרויקט שהוא שיתוף פעולה של תלמידים, הורים, מורים ומחנכים, שיחד בעצם ביום שנכנסנו לבידוד מהקורונה, כתבו יחד באופן משותף את המדריך איך מתמודדים ומה עושים בתקופת הקורונה, ומשם הפרויקט התפתח לבית ספר שלם, שכרגע ממש בעודנו מדברים, לומדים בו 100 תלמידים, ובשבוע הבא הוא במהלך להגיע ל-1,000 לומדים. הגדילה הזאת מתאפשרת משתי דברים, זאת אומרת, הוא גם משלב פלטפורמה טכנולוגית מאוד מאוד משמעותית, וגם תפיסה פדגוגית מאוד, נקרא לזה בעיניי מאוד טריוויאלית, כן? אבל התפיסה הפדגוגית אומרת, ילדים צריכים ללמוד מתוך סקרנות את הדברים שמעניינים אותם, וצריכים מבוגר משמעותי שילווה אותם בתוך התהליך הזה, ובעצם את הדברים האלה אנחנו עושים בחממה. הדרך היא בעצם שתלמידים מציעים אתגרים, יחד עם מלווים, מה שאנחנו קוראים, ותלמידים אנחנו קוראים לומדים. הם מציעים אתגרים, מצטרפים לאתגרים קיימים, ומתחילים לבצע אותם ולפתור את האתגרים בעולם האמיתי. אז אם שבוע שעבר התעסקו עם אתגרים באיך מתמודדים עם הבדידות בבידוד, או איך עושים כושר בבידוד, והשבוע זה כבר איזה תחליפים אנחנו יכולים למצוא לכסף, וכל מיני נושאים כאלה, ובעצם הדבר הזה גדל בצורה מאוד מאוד מהירה ומשמעותית. חשבתי שתגיד את המילה הזאת של בקצב אקספוננציאלי, או איך שאומרים את זה. כן? אבל... כן. לאיזה גילאים זה מיועד? אנחנו כרגע עובדים נגיד 10 עד 16. אנחנו עובדים גם על הרדת טיפה, להוריד טיפה יותר את הגילאים, אבל כרגע אלה הגילאים שאנחנו עובדים איתם. ואיזה ילדים אתם רואים ככה שנכנסים, ולמה כשיש להם עכשיו כל כך הרבה מטלות מבית הספר? אז זו שאלה מצוינת, ובעצם המטלות מבית הספר התחילו אתמול, והילדים עדיין באים כי זה מעניין אותם ומסקרן אותם. זאת אומרת, אם הם מדברים על המטלות מבית ספר והם אומרים, וואי, זה מציק לי, אבל אני לא יכול עכשיו, אני מצטער, אני חייב רגע לעצור מהפרויקט שאנחנו עושים, אני רגע הולך, יש לי איזו חובת נוכחות בכיתה ואני חוזר. ההבדל בין מה שהם עושים בכיתה למה שהם עושים אצלנו הוא מאוד מאוד משמעותי, כי אצלנו המנוע הוא סקרנות פנימית שלהם. יפה, וזה בעצם ניצול מיטבי גם של האפשרות לחפש ולהסתקרן דרך הרשת. דניאל וייל, מיוזמי פרויקט החממה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם, תודה לה. נו, אתה נרשם?
נשמע נפלא, רק צריך לבדוק מה יקרה אחרי שיחזרו לשגרה, ולתלמידים יהיה כבר פחות זמן. זאת אומרת, עכשיו כולנו בבית, עוד מעט יחזרו הפעילויות חזרה, ואז זה באמת שאלה מסקרנת, כמה הסקרנות עוד תרזי. תישאר, זה כן. זה דבר שצריך לבדוק. טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה של פרסומות, מיד אחר כך נדבר על טקסי יום הזיכרון לשואה ולגבורה, בצל הקורונה, מיד חוזרים. שבנו והצטרפה אלינו רנית בודאי איימן, מנכ"לית מיתרים, רשת לחינוך יהודי משלב ולקהילות המעורבות בישראל. שלום לך. ברכה. אני מציעה לך קצת אלכוג'ל. תודה רבה. בבקשה, אנחנו שומרים. בחינם. לא גם ריח נחמד. כן. אז אנחנו בפני יום הזיכרון לשואה ולגבורה, גם לפני יום הזיכרון לחללי צה"ל ויום העצמאות. איך מתארגנים בקהילות שחברות ברשת שלכם לקראת הימים האלה? זה באמת אתגר. בכלל כל התקופה הזאת היא אתגר. היא אתגר לקהילות בכלל, כי קהילה זה דבר שרגיל להתכנס ורגיל לראות אחד את השני. להתקהל. ולהתקהל. בדיוק כל מה שאסור לנו לעשות, זה מה שקהילות עושות בדרך כלל. וצריך היה לראות איך אנחנו משמרים את העוצמה של הקהילות, גם כשיש את כל המגבלות הבריאותיות שאנחנו רוצים לשמור עליהן, ואיך אנחנו, דווקא ההפך, דווקא בתקופה הזאת של הקורונה, אנחנו מדגישים את העוצמה שלהן ואת החוסן שהן נותנות לפרט. זה דבר שכולם יודעים אותו כבר, לא טוב להיות האדם לבדו. ועכשיו בקורונה זה אפילו קיבל משנה תוקף, לא טוב להיות האדם לבדו. ומישהו חבר בקהילה, אני לא חושבת שהוא מרגיש בודד. זאת אומרת, הוא יכול להיות בבידוד, אבל הוא לא ירגיש בודד. הקהילה מספקת והיא מגיעה אל הפרט, גם כשהוא בבידוד, באמצעות מסרונים, באמצעות חבילות קטנות ליד הדלת, באמצעות שיחות זום, באמצעות התכנסויות זום. עכשיו, כשאומרים הקהילה, זה לפעמים מבלבל, כי זה נראה כאילו זה קורה מאליו. בדרך כלל יש את האנשים שמובילים את קבוצת האנשים, שיודעים גם לקחת אחריות, לחשוב קדימה, נכון? צריך הרבה מאוד ארגון בתוך כזה דבר. הקהילות מיתרים הן קהילות שיש בהן דתיים וחילונים ומסורתיים שחיים ביחד, ולפעמים הקהילה היא ממוסדת ממש ויש צוות של הקהילה, ולפעמים הקהילה היא ספורדית והיא נעה לפי אמוציות והתנדבויות של אנשים. איפה למשל יש קהילות? אנחנו בכל רחבי הארץ, הכי צפונית שלנו ברמת הגולן והכי דרומית בירוחם. קהילות מאוד גדולות, מאוד ותיקות של מיתרים, זה קהילת יחד במודיעין, קהילת מזכרת בתיה, קשת, ועוד קהילות ברחבי הארץ. וכשמסתכלים על המפה, עוד תכף נגיע להתקסים, איך באמת מאתרים את מי שיכול להיות שביומיום הוא מסתדר בבדידותו, אולי זה משפחה גרעינית שהיא מסתדרת ביומיום, אבל בקורונה זה מאוד מאוד מתעצם. נכון. הקהילות פונות. הן פונות לאנשים, והן אומרות לאנשים, והן מבקשות שאנשים יידעו כשהם צריכים משהו, ויש צוות שבאופן קבוע מתקשר ובודק ושואל. ועכשיו שאלת מה אנחנו עושים לקראת יום השואה. יום השואה זה באמת בקהילות, זה אתגר ממש רציני. הערב אנחנו לא רגילים לעשות לעצמנו טקס בבית. אף אחד מאיתנו אף פעם לא חווה טקס בבית. אנחנו חשבנו על זה, נתנו כל מיני טיפים לקהילות, איך בכל זאת אפשר להתגבר ולעשות את הכנסים האלה באמצעות הזום, ואיך אפשר לייצר גם את התחושה של השותפות, שכל אחד מחברי הקהילה ירגיש שהוא שותף בטקס, ושהוא לא איזשהו אורח פסיבי, אלא שהיה לו את הקול שלו גם לתת לטקס. אז באמת בהתחלה יש פנייה לכל הקהילה. מי רוצה לשתף בסיפור? מי רוצה להביא משהו מהמיתר שלו? קוראים לנו מיתרים, כי לכל אחד יש את המיתר הייחודי שלו, את הקול הייחודי שלו. וככה אנחנו מביאים את כל המיתרים כולם, גם לתוך הטקס, כשאנשים יכולים לשתף מעצמם. יש גם הרבה מאוד עניינים טכניים. אנחנו רגילים להדליק 6 נרות. עכשיו אנחנו ביקשנו מאנשים בקהילות שיכינו נרות לצידם. הנושא של לעמוד לשירת התקווה. אנחנו חושבים למשל שזה מאוד חשוב, כן, בכל זאת, לעמוד, גם כשאנחנו בבית מול הזום. יש קהילות שאם המרחב הגיאוגרפי הוא קרוב, אז אפשר לצאת החוצה למרפסת, או לצאת החוצה למבואה של הבית, ולשיר את התקווה כולם ביחד. ואם לא, אז איך שרים התקווה בזום? הרי כולנו, כל מי שניסה לשיר משהו ביחד בזום, אפילו מי שניסה לשיר מה נשתנה בזום, רואה שזה מאוד, לפעמים אפילו יכול לצרום, השירה המשותפת. אז איך עושים את זה? נתנו כל מיני טיפים וכל מיני רעיונות לקהילות שלנו, איך אפשר להתגבר על הדבר הזה.
יפה, ובתוך כל זה גם מנסים ליצור גשרים, כמו שאמרת, בין מגוון דעות ושונויות מבחינת האמונה. נכון. ביום השואה אני מניחה שזה עוד נקודה רגישה, נכון? שצריך להתייחס אליה. נכון. כל אחד בכל... רואה אחרת את הדברים. נכון. הקהילות שלנו מורכבות מאנשים שבחיי היום-יום רואים אחרת את הדברים, וטוב שכך, אנחנו שמחים על כך. אנחנו שמחים לראות את המגוון ואת הדעות ואת השונות. והשואה, בוודאי, אני חושבת, כל משבר הוא מחולל איזשהו שינוי אמוני. לפעמים יש אנשים שמשברים גורמים להם להתחזק באמונתם, לפעמים יש אנשים שהמשברים גורמים להם לזנוח את אמונתם, לפעמים יש אנשים שבתוך העולם האמוני מרגישים שיש גם מקום לביקורת. זה התחיל עוד באבותינו, אפילו אברהם אבינו בסדום אמר, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, יש מקום גם לזה. ואנחנו כן נותנים מקום לכל הקולות האלה, גם בתקסים שאנחנו מארגנים. גם עכשיו, בכל מה שקשור לעניין השואה, וגם בכלל בנושא הקורונה, כן. למרות שאין מה להשוות בין השניים אפילו. כמובן. במידה מסוימת, כשכן מנסים אולי להשוות, אז מקבלים קצת פרופורציה לקורונה. נכון. אז הנה, את לא היית פה כשהרב לונדין דיבר על פרופורציה, אבל את מרימה לנו להנחתה, מה שנקרא, ובאמת אני רציתי לשמוע את תפיסת העולם שלך, על האמונה בצל משבר, וכמו שרנית אמרה, המשבר הזה הוא אין מה להשוות בכלל, אבל אולי את הרעיון של איך ניגשים ל... רנית אמרה שיש צורות שונות של תגובה כלפי משברים. אני בין אלה שהאמונה שלי מתחזקת בזמן משבר, ואני מוצא את עצמי בימים האחרונים, מקבל הרבה פניות מאנשים של שאלות בסגנון של איפה אלוהים היה בקורונה, על משקל איפה אלוהים היה בשואה. אז התשובה הראשונה שאני עונה להם זה התשובה שאמרו פה, פרופורציה. זאת אומרת, עם כל הכאב והצער של הדברים שאנחנו חווים עכשיו, אין מה להשוות למה שהעולם ועם ישראל עברו לפני 70 שנה. אבל ברמה העקרונית, אני חושב שיש משהו במשברים שהם כלל עולמיים, בעיקר בתקופה שלנו, גם השואה ולהבדיל הקורונה, הם מגיעים לחברה שהיא נמצאת באיזה סוג של שיא. סי תרבותי, סי טכנולוגי. גם החברה האירופאית של המאה ה-20, צריך לזכור. זה היה מציאות שלא היה נתפס, שמעורה כמו מלחמת העולם, והשואה יצאו משם. ולפעמים משברים שמגיעים דווקא לחברה במצב הזה, זה יוצר איזושהי תחושת ייאוש יותר גדולה ממשברים אחרים. תחושה של, הנה, למרות כל הפיתוח, למרות כל המאמץ, למרות כל הכוונות הטובות, המפלצת מנצחת בסוף. הנצח הוא רק אפר ואבק. ופה אני חושב, המבט האמוני, הוא אומר, בוא נסתכל על הדברים במבט רחב. השואה, שהיה אירוע טראומטי בקנה מידה שלא נתפס, ולהבדיל אירועים טראומטיים, כמו מה שהעולם כולו חווה בימים הללו, בפרספקטיבה של נצח, בפרספקטיבה של שנים, אנחנו רואים איך הטוב מנצח. אני מחליף את המילה אלוהים במילה טוב. בסופו של דבר, למרות כל הכאבים, העולם צומח מתוך המשברים. מדינת ישראל פורחת מתוך השואה. הניצולים מתוך האפר של השואה בנו עצים מפוארים. ולהבדיל, זה גם מה שהולך להיות עכשיו. למרות הכאב האדיר והטלטלות שכולנו עוברים בימים הללו, העולם כולו ומדינת ישראל התקדמו יצמחו ויפיקו את הלקחים ויבנו עולם טוב יותר. כן, אני מדייקת אותך, כי ברור לי שלזה התכוונת, אבל זה לא ש... אוקיי, אז אנחנו צריכים, היינו צריכים את השואה כדי שתיבנה מדינת ישראל, או שאנחנו צריכים את זה... את צודקת, אנחנו לא עושים חשבונות מה היה צריך. אני אומר, כאשר מגיע משבר, המבט, לדעתי, היותר אופטימי ונכון, זה לראות איך הדברים צומחים מתוכו, ולא, מה שנקרא, לחטט בפצע של הכאב לשם הכאב. ואני חושב שיום השואה תש"פ זה יום שואה שונה מימי שואה אחרים שחווינו מעל חיינו, כי אנחנו מרגישים פה קמצוץ, שוב, קמצוץ מכאב ושבר אדיר שלא צפינו. ויכולת ההתמודדות, המשאבים הנפשיים, הרוחניים, המשפחתיים, הקהילתיים, בימים הללו, הם יכולים להגיע לדעתי לגבעים שכל השנה כולה ובימי שואה אחרים לא יכלו להגיע.
אני מאמין שאנשים יחוו את יום השואה, אגב, לא רק יום השואה, גם יום הזיכרון לחללי צה"ל בשבוע הבא, וגם יום העצמאות, אני חושב שהם יזכרו אותם בתור ימים בהרבה יותר משמעותיים מאשר שנים קודמות, דווקא בגלל שאנחנו נמצאים במצב אחר, דווקא בגלל שאנחנו נמצאים בבית, דווקא שאנחנו מדליקים בבית את הנרות, ואנחנו שרים את התקווה לבד, זה נותן משהו, חוסן נפשי, שהוא אפילו יותר מפעמים אחרות. את רוצה להגיד? כן, אני קודם כל, אני חושבת, אני מתחברת מאוד למה שהרב אמר, אני חושבת שיש הבדל מאוד גדול בין השואה לבין מה שאנחנו חווים עכשיו, גם מבחינת הבחירה של האדם. זאת אומרת, בשואה עשרות מיליונים נתנו את נפשם בגלל בחירה של אדם. המשבר פה הוא לא רק היה אמוני כנגד האל, אלא גם כנגד האדם. איך אפשר להמשיך לשיר את השיר של צ'רניחובסקי, "שחקי, שחקי, שחקי, כי באדם האמין", כשהאדם פה, עם שלם שיחזיב. לעומת זאת, עכשיו אנחנו רואים את העוצמה של האדם, אנחנו רואים את המעשים הכל כך מחממי לב ומרחיבי לב של אדם לאדם, שאני חושבת שאנחנו נצא מועצמים מהמשבר הזה באמונה, בטוב שבאדם. כן. דברים מקסימים. תודה רבה לך, רנית בודאי איימן. אתה עוד נשאר הרב לונדין, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים. אני עכשיו רוצה לומר שלום לעמיתי פורט, מזכ"ל הקיבוץ הדתי. שלום וברכה. אז ימי זיכרון זה גם הרגע שלנו לעצור ולהיות גם עם שורדי ושורדות השואה, וגם זה הבנייה של העולם התרבותי, רוחני, קהילתי שלנו, ובכל זאת אנחנו רוצים לקיים את ימי הזיכרון הקהילתיים. איך מתארגנים בקיבוצים הדתיים? אז באמת אולי נגיד משהו קצת יותר רחב לפני הארגון המעשי והפרקטי, שכל האירוע הזה של הקורונה הוא איזשהו ניסוי, ניסוי ענק, במושג של חברת ברית או של קהילה שיש בתוכה ברית. כי בעצם זה מה שנדרש מאיתנו בתוך האירוע הזה, קודם כל להאמין להנחיות שבמקרה הזה ניתנות על ידי המדינה, כי מעבר לחוק ומעבר להנחיות ולאפשרות של האכיפה שלהם, הרבה בנוי פה על השאלה של ההסכמה ושל הבחירה, לקיים את ההנחיות האלה כדי לשמור אחד על השני, כן. ומאוד בולט בין האנשים הצעירים לבין האנשים הוותיקים, המבוגרים, שהסיכון, ואנשים בקבוצת הסיכון, ונדרשת פה המחויבות ההדדית הזאת, שהיא מהמאפיינים של חברת ברית, שיש לה איזשהו מורשת משותפת, והנה אנחנו מתחברים לימי זיכרון, ויש לה איזשהו ייעוד משותף, והנה אנחנו מתחברים גם לעצמאות בעצם, במידה רבה, ולשאלה לשם מה אנחנו כאן ביחד. ובעיניי האתגר הזה, שהוא בהחלט אתגר גם של משבר, משבר גדול, משבר ענק, אבל הוא גם אתגר יוצא דופן כדי אולי להחזיר אותנו למושגים האלה של חברת הברית, שהם גם מושגי מורשת עתיקים שלנו. זה בעצם המשמעות של חג הפסח שממנו יצאנו, ואתה אומר שבתוכה אנחנו הולכים אל שבוע, שאנחנו בעצם מחדשים את הברית שבינינו, את המזכירים לעצמנו שאנחנו עברת ברית, בתפיסה המאמינה, עברת ברית תחת ריבונות הקדוש ברוך הוא, תחת ריבונות האל. עכשיו לשאלה באמת של הקיבוצים, אז שוב אני אומר, אחד הקיבוצים, הקהילות באופן כללי, אני חושב שהאירוע הזה הוא מדגיש את החשיבות של הברית הקהילתית, וזה נכון, גם בלי קשר לימי הזיכרון, שבמסגרת שאנחנו צריכים בעצם להתארגן כקבוצה משותפת ולשמור אחד על השני, לשמור על החיות ביחד, לשמור על החיים שלנו ביחד, ולתמוך אחד בשני, בכל ההיבטים, גם הארגוניים, גם הכלכליים, גם להביא את הסיוע אפילו הנקודתי לאנשים מבוגרים, להיעזר בנו. בהקשר של הטקסים, אז באמת, זה ימים תמיד מאוד מאוד חשובים
בתוך הקהילות הכפריות או הקיבוציות הקטנות בכלל. ברמה הלאומית הם ימים חשובים, אבל זה חלק ממה שבונה את את הקהילה, לחלוטין. כן. ומזכיר לנו את המורשת המשותפת שלנו ואת ואני מניחה שהקיבוצים, גם אני, אנחנו שכנים, בקיבוץ כפר עציון, מתארגנים בעצם לאירועים משותפים דרך האמצעים הדיגיטליים השונים. נכון, בעיקר בדרך הזאת, כנראה לפי הנחיות, כן. אלא אם כן, רעיונות יצירתיים בחלק מהקיבוצים, גם אצלנו עלה אתמול, לעשות חלק מהטקסים בצורת הפגנה. ואז אתה עומד בכללי. הכל אפשר לעשות בצורת הפגנה. אפשר לעשות תפילת שחרית, שזה הפגנת אהבה לבורא, ותפילת... לגמרי. אז רעיונות יצירתיים כאלה עלו בין היתר גם בקהילות שלנו. בעיקר באמת, כמו שאמרת, בעיקר האמצעים העיקריים הם יהיו אמצעים דיגיטליים, בזום כזה או אחר. כן, כן. והדבר הזה הוא כמובן חשוב, כמו שאתה אומר, לברית הקהילתית. במילה, מיטי פורט, אתה... איש כפר עציון, אביך חנן פורט, זיכרונו לברכה, בעצם בן כפר עציון ששב אל הקיבוץ אחרי שהוא נפל במלחמת השחרור, בדלת באייר. וגם הקיבוץ הזה הוקם בהתחלה על ידי ניצולי שואה דתיים. בחלקם, כן, היו הרבה מאוד ניצולי שואה, לפעמים נצר אחרון למשפחה שלהם. איפה זה פוגש אותך היום הזה? כן, אז באמת הימים האלה שזכו לכל מיני שמות גם מתחדשים, כמו עשר ימי תודה ודברים דומים, הימים האלה בהחלט ימים יוצאי דופן גם באופן אישי. כמו שהזכרת, אחד הסיפורים שהולכים איתנו גם ברמה המשפחתית, זה הסיפור של סבא שלי, שעלה... לקבוצת אברהם שהקימה את כפר עציון, עלה כבר ב-1936 מקרקוב. הוא היה חלק מחבורה שהייתה בתנועת נוער של השומר הדתי, השם הזה בעצמו. זה סוג של גלגול, אפשר לקרוא לזה של בני עקיבא, אבל כמו שאתם רואים מהשם, יש קשר גם לתנועות שומריות אחרות, כמו השומר הצעיר. וזו תנועה שגם ההורים שלו, בתנועת הנוער, אבל גם ה... הורים שלו היו שותפים בקרקוב לתפיסה ציונית דתית מאוד מאוד שורשית כבר שם בפולין. הוא עולה ב-1936, משאיר את כל המשפחה שלו שם בפולין, כידוע שלוש שנים אחרי זה גרמניה פולשת לפולין, קרקוב כולה גם תחת הכיבוש הנאצי. אנחנו לא יודעים, אבל כמעט, אנחנו לא יודעים מה עלה בגורלם בדיוק, אבל כל המשפחה למעט אחות אחת, כל המשפחה של סבא שלי נספתה בשואה, אחות אחת אנחנו יודעים שעל שמה היה קרוי אבא שלי חנה, שמה היה חנה, והיא הייתה חברה במחתרת הפולנית, והייתה גם אחות במקצוע שלה, ככל שאנחנו יודעים תפסו אותה לפי העדויות, היא כן נתפסה, וכחלק מהפרקטיקה של אותם הימים שהייתה על זה, היא גם... היא התאבדה בבליעה ציינית כדי שלא יענו אותה ברגע האחרון. אז על שמה אבא שלי, זאת אחות אחת חנה. כן צריך לומר שאחות אחת מתוך המשפחה שרדה את השואה והגיעה ב-1947 לארץ, וזה שיאה של תקופה שהתחילו המאורעות גם באזור גוש עציון. אז התקומה, ואפשר להגיד, במלחמת העצמאות, התערבבו פה עם השואה הפרטית, עם השואה הלאומית, אבל גם עם האירוע הפרטי, שבהקשר של סבא שלי, שאחותו מגיעה לארץ, הוא תוך כדי האירועים בכפר עציון, והמלחמה שתופסת אותם בגוש עציון, מנסה לבנות את ההתארגנות בארץ של שרדי המשפחה שלו, של אחותו, והוא מצליח לארגן לדירה בחיפה, אבל באמת לא היה זמן להתעסק ולשמוע אפילו את הסיפור המאוד מאוד... קשה וכאוב של הצלחה. זהו, אז הכל מתערבב, אפילו ברמה. לחלוטין, וצריך לזכור שכמו שאמרתי, כפר עציון נפלה בדלת אייר, בהי באייר יום למחרת הוכרזה הקמת המדינה, כך שגם הנופלים, היורצייט שלהם יוצא ביום הזיכרון לחללי צה"ל, הכל מעורבב. באמת ימים מורכבים. עמיתי פורט, מזכ"ל הקיבוץ הדתי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, להתראות.
ארגון רבני צוהר מציע לנו דרך להיום, איך לציין את היום הזה, בואו נראה. שמי מנחם הברמן, אני שרית שואה, גיל 93, ויש לי מספר על היד. הרעיון של רבני צוהר להדליק ביום השואה שישה נרות נשמה לששת המיליונים של היהודים שנרצחו בשואה. מה שאנחנו סיפרנו לדור הראשון ושני ושלישי, שהדברים האלה גם כן הדורות ההמשך יספרו את זה לדור דורות ולא לשכוח מה שזה היה השואה, ואנחנו צריכים להיות אנשים ישרים ולאהוב אחד את השני ולהמשיך עם המסורת של דורות להדליק את הנרות, את השישה נרות ביום השואה. יוזמה מופלאה, אני מתפלא שעד עכשיו לא עשינו, לא עשינו את זה. את זה. אולי באמת זה קשור לדיון שהיה פה קודם באולפן, דווקא עכשיו שכל משפחה בביתה ולא נמצאים בתקסים המונים, זה באמת הזמן, עכשיו שכל בית מדליק שישה נרות. כן. זה דבר שיכול להפוך את כל הזיכרון הזה לא רק למשהו ציבורי כללי, גם למשהו אישי שנכנס משפחתי. שנכנס פנימה הביתה, כן, בהחלט. גם אברמן שראינו עכשיו וגם דיברנו על שורדי השואה הדתיים שעלו לארץ, באופן כללי העולם באירופה היה רובו העולם... תוך שרובו, אבל חלק מאוד גדול ממנו. חלק גדול היה דתי, ובאמת מאוד מעניין, דיברנו קודם על אמונה בצל טראומה, אבל באופן מעשי היו הרבה מאוד שאלות בתוך השואה שהתמודדו איתם אנשים דתיים. שאלות שהיו במצבי קיצון שלא נתפסים. שאלות ההלכתיות, אני לא נכנס רק לרמה הטכנית של חיים בגטאות וכולי, אלא גם שאלות הלכתיות של החלטות מי יחיה ומי ימות. יש שוטים שעוסקים בשאלות שלצורך העניין יפנו אנשי יודנרט, בסדר? מועצת היודנרט, שמקבלים עכשיו מהגרמנים מכסה מסוימת של יהודים שצריכים להישלח, ועכשיו הם פונים לרב הקהילה או לסמכות הדתית שיעזור להם להכריע מי לחיים ומי למוות. כן. זה דברים שקשה לנו בכלל להעלות על הדעת. לחלוטין. אבל ציינת קודם על העולם הדתי שנחרב, באמת הרבה פעמים ביום השואה מציינים כמובן את ההשמדה הפיזית של שישה מיליונים. צריך לזכור שהשואה גם גרמה לאסון נוסף, השמדה של עולם תורה ואוצרות רוח שעבדו, והיום אנחנו משחזרים אותם טיפין-טיפין. בעצם, אם ניקח למשל את עולם החסידות, שאנחנו נכון. מכירים היום בצורה מסוימת, נכון. עולם החסידות לא התאושש עד היום בעצם, למרות המספרים שאנחנו רואים, יש מאות חסידויות שאנחנו אפילו יודעים שהיו קיימות, נכון. שנחרבו נכון. כולן. גם מספר חסידויות וגם כמות בחסידויות, צריך להבין, היו חסידויות שמנעו מאות אלפי חסידים. זה היה סוג של מדינה בתוך מדינה. והיה פה עולם אדיר גם של חסידויות, גם של ספרים. של רעיונות, של דרכים. כן, אחד המקרים, קראתי על ספר תורני שהודפס בזמן שהגרמנים התקרבו, אם אני לא טועה, זה היה לווילנה, שהדפיסו את הספר בזמן שהגרמנים מפגיזים בשערי העיר, מה שנקרא לשם שמיים. זאת אומרת, הם ידעו שהספר הזה לא יצא מבית הדפוס. לא. לא. אבל זה מראה את העוז הרוח של אנשי תורה ואנשי אמונה שמבינים שיש תורה שהיא תמשיך. גם אם התורה הספציפית הזו היא לא המשיכה באופן ישיר, הרעיונות, העקרונות, זה דבר שאנחנו חיים ממנו עד היום. כן, היו גם סיפורים קוראי לב על החסידים למשל, שנתנו את
כרטיס שלהם לפעמים לרכבת, שיכלו אולי לברוח, שרצו לתת את זה לרבה, כן. לא מתוך דווקא כדי להציל את הפרסונה, בדיוק, אלא כדי להציל את החסידות, ואנחנו באמת רואים שבחלק היו חסידויות שהוקמו בארץ או בארצות הברית בזכר, והם באמת פרחו. אבל אנחנו חייבים ביום השואה לזכור גם את הדבר הזה. יש מאמר שכתב אותו הרב צבי יהודה כהן קוק, שהוא היה בארץ באותה תקופה. הוא כתב מאמר מכונן לדעתי ביחס של הזיכרון לשואה בכל הרמות, אבל גם בהקשר הזה של עולם התורה שנחרב. הכותרת של המאמר היא שתי מילים שאומרות הכל. ממנה יבשה. זאת אומרת, הוא מסרטט שם קווים איך מתוך הכאב, מתוך התסכול, מתוך החסך הבלתי נתפס הזה, זה מה שנתן כוחות לתלמידי החכמים בדור שלאחר מכן, ללכת לשחזר ולנסות להתחקות אחרי אותם עקבות של ענקי רוח שחיו אז באירופה. זה ממשיך את התפיסה של אביו, של הרב קוק, שדיבר על מלחמת העולם הראשונה כמה שממנה נבשה מבחינת העלייה לארץ. גם מבחינה רוחנית, עלייה לארץ, וגם מבחינת התפתחות רוחנית. זאת אומרת, זה דבר שעוד דורש מחקר, אני חושב שלא מספיק בזיכרון השואה, וזה משהו שעוד לא מספיק עקבו אחריו, איך היצירה הרוחנית התפתחה וקיבלה כיווני חשיבה חדשים, דווקא מתוך הקשיים והמשברים שחווינו אז. וכמובן שכמו שאמרת, הפסדנו המון, עם ישראל היה יכול להיות כל כך הרבה יותר גדול. זה אגב לא רק השואה, אני קראתי מחקר, אני מניח שהוא מבוסס, שבערכה גסה, אם לולא כל השואות, האינקוויזיציות והרדיפות של עם ישראל במהלך הדורות, היינו יכולים להיות היום 400 מיליון איש. וואו, שבי, מדהים. העם העתיק ביותר בהיסטוריה. מדהים. 400 מיליון איש, זה כמו סין. כן. זה, אתה יודע, אני אפילו מסתכלת על המשפחה הקטנה שלי, שאנחנו משפחה שהגיעה חצייה מצפון אפריקה וחצייה ניצולי שואה, ואתה רואה את הגודל של המשפחות, שכמה, כמה, כמה... אני אביו של סבי, הם היו שבעה אחים. רק הוא נשאר. פשוט משפחה שנמחקה מה... כן, כן. וכמה אנחנו לא יודעים. בוודאי. טוב, מצטרפת אלינו עכשיו אורה שטרית, מנהלת שלוחת חולון בעמך, עמותה לטיפול ותמיכה נפשית לשורדי שואה ובני משפחותיהם. שלום לך. שלום וברכה. טוב, אז את הפעילות של עמך אני חושבת שרבים מכירים. אני מניחה שיש קושי די גדול להמשיך את התמיכה בשורדי השואה, כשהכל מבוסס על טכנולוגיה שלא תמיד אנשים מבוגרים זמינים אליה. נכון מאוד, אנחנו באמת עושים את מירב המאמצים כדי ליצור קשר עם כל אחד ואחד, בין אם זה בטלפון ובין אם זה בטכנולוגיות מתקדמות יותר כמו וואטסאפ, זום, אבל רק כשליש משורדי השואה מצליחים להתחבר לזה, ולכן אנחנו חיפשנו כל דרך כדי שנוכל להגיע אל כמה שיותר שורדי שואה ביום הזה שהוא מאוד קשה עבורם. בדרך כלל בימים כתיקונם, ביום הזיכרון לשואה, אנחנו מקיימים טקסים בבתים שלנו, 15 סניפים ויותר בכל הארץ. אנחנו מחבקים את שורדי השואה ונותנים להם הכרה ומקום, ולצערנו הרב לא כל כך מצליחים לעשות את זה ביום הזה. אבל הנה אתם נרתמתם לעניין ומצאנו דרך נפלאה להעביר לכל מי שרק אפשר את החיבוק הזה ליום הזה. כן, אנחנו מיד נראה כאן עבור הצופים והצופות שלנו, שאולי הטלוויזיה זה כלי שהוא יותר פשוט ככה וכן צופים בנו, סרט נכון. מיוחד שאתם הכנתם. נכון. עבורכם מיוחד ליום הזה. בואי תגידי רק במילה, בלי קשר לתקסים, על האפשרות הטיפולית להגיע לאנשים האלה בימים האלה. מה אתם עושים? זה שיחות טלפון או שעושים שיחות האלה... מרחוק? סליחה? בימים האלה איך עושים את ההיבט הטיפולי? אנחנו מקיימים את הטיפולים בשיחות טלפון, אנחנו עכשיו מתארגנים גם לטיפול קבוצתי שאנחנו ממשיכים אותו.
אין מי שירצה טיפול ואנחנו לא ניתן לו בימים האלה בכל צורה שהיא, למעט כמובן מפגש אישי שאותו אנחנו לא יכולים לקיים בימים אלה. כן. הפעילות של המועדונים אנחנו גם לא יכולים להמשיך אותה. כמובן. והיא חלק מאוד מאוד חשוב, אבל כל עובדי המועדונים רתומים ומקיימים שיחות טלפון עם כל שורדי השואה שנמצאים במועדונים, מגיעים אל כל אחד ואחד, ויש לנו גם מתנדבים נפלאים שאחת לכמה זמן מתנדבים ושולחים להם שליחו כל מיני תרומות, בין אם זה עציץ, פרח או סתם מכתב. כן. אז אנחנו עושים את כל המאמצים. כן, אז גם מי שצופה בנו עכשיו ומעוניין לקבל סיוע של עמך יכול לפנות גם דרך הטלפון, ועכשיו אורה אנחנו נצפה בסרט המיוחד שהכנתם עבור שורדי ושורדות השואה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם שנתתם לנו את המקום. הנה. טוב, זה נתקע לנו, אז ננסה לסדר את זה מיד, אנחנו נראה. אז אולי כמה מילים לסיום ואחר כך נבוא. לסיום, אני חושב שהדברים שראינו במשדר הזה מתחברים לדברים שאמרה פה רנית קודם. תראי איזה, הייתי אומר, התקדמות מופלאה קיימת בעולם ובעם ישראל 70 שנה מאז השואה ועד ימינו אנו. אם מדובר באמת על איפה אלוהים היה בשואה, איפה האדם היה בשואה, מה קורה עכשיו? כמה מפעלים של עזרה וזיכרון ודאגה לכל אדם ולכל משפחה ולכל ניצול, זה דבר מדהים, דבר מדהים שצריך להיות מלאי תודה. נכון. על ההתקדמות האנושית, המוסרית, האמונית שהעולם כולו ומדינת ישראל נמצאים בתוכה. אנשים כאן, באמת, ראינו את זה גם היוזמה של רבני צוהר וגם עכשיו יוזמה הזו לתת את הטיפולים ולדאוג לכל אדם במדינת ישראל, גם במצבים כל כך מוקצנים ועזועים שאנחנו נמצאים בתוכה, אני רואה המון תקווה. כן. ליום השואה הזו, המון. כן, תקווה. כן. אני שותפה לתקווה שלך, הרב חגי לונדין, תודה רבה שליווית את השעה הזו. אנחנו נפרדים עם הסרט של עמך, בשבילכם.